היי יוטיוב, אני יוליה עם חברה שלי. רגע, אני אראה לכם אותה. אלזה, את מוכנה? רגע. זאת חברה שלי וקוראים לה אלזה. הנה אני והנה היא. טוב, אז נתחיל לדבר בכללי. אני מדברת איתה בסקייפ כי אנחנו חברות, כי למדנו ביחד בבית ספר. אז למדנו ביחד בבית ספר. היא איתי למדה כיתה ג' ואז עברה לאשקלון. אז אנחנו מדברות בסקייפ, אז עכשיו ככה אנחנו מתקשרות. אז הסרטון של יוליה ואלזה. קבלו במחיאות כפיים. בבקשה, קבלו את אלזה במחיאות כפיים. טוב, אז על מה נדבר? דוגמנות. אוקיי, תתחילי אלזה. קודם כל, בנות, אם בא לכם מאוד דוגמנים, אתן צריכות כישרון, קדים, ואיפור. המון איפור. זהו. נו, תתחילי. מה? תתחילי בדוגמנות. אוקיי, קודם כל, אחרי שאמרתי את הדברים האלה, כשאתם כבר מוכנות וזה, אני אומרת לכם איך ללכת בדוגמנות. יפה. תוכלי להראות עוד משהו? אני יכולה לרקוד. טוב. טוב, אז אני אתחיל. אלזה, את לא רואה אותי כי אני מצלמת את הסרטון. סורי, אני לא יכולה שני מצלמות. טוב, אז חזרתם אליי. אז תסתכלו. אני מתה להיות דוגמנית בעתיד. דוגמנית להיות כאילו להופיע בעיתונים עם הבגדים החדשים. אז אני אראה לכם פוזות. אלזה, אני מראה לך אחר כך את הסרטון. פוזות שאני יכולה לעשות זה מלא. טוב, אז נמשיך עם אלזה. אוקיי, זה קודם כל. לכל בנות שרוצות להיות מה שרוצות להיות. זה לא. טוב, למשל, אני רוצה להיות זמרת, כי אני חושבת שיש לי קול יפה. אני אשאיר קצת טיפה. In case that don't know what you're looking for, in case you're missing what you had before, in case you say true love, I'll be waiting here in case just want to come home. אז תודה אלזה. אני אתחיל לשיר חצי מהשיר.
יוליה. אני אנחנו בתוך חדשות. רגע, אני מסיימת ואז נדבר, טוב? אז אני אתחיל לשיר. חצי מהשיר שאני יודעת, של One Direction. On another, I wanna see there. I wanna kitty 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 one day. On another, I wanna see there. I wanna kitty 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 on day. On another. זהו כל מה שאני יודעת. טוב, אז תודה שהייתם איתנו עם אלזה ויוליה. אל תשכחו לרשום תגובות ולייקים. אתם הייתם עם יוליה ואלזה. רגע, נראה לכם את אלזה. אחלה.